ככה במאי עסקינן, אילי מה בתרנגולת עומדת לאכילה, מה הייתה מיודה בטילה? אלא בתרנגולת עומדת לגדל ביצים, מה הייתה מיודה בית שמי? מוקצה היא. ומה היא קושיה? דיל מה בית שמי לתלה מוקצה? תסל כדעתי, אפילו מנדס שרי במוקצה בנולד עשה. אז מה הייתה מיודה בית שמי? אמר רבי נחמן, לעולם בתרנגולת עומדת לגדל ביצים. ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמי אומרים תאכל. ובית הלל אומרים לא תאכל. בית שמי אומרים שעור בחזית וחמץ בחכותבת. ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמי אומרים תאכל. ובית הלל אומרים לא תאכל. בית שמי אומרים שעור בחזית וחמץ וחכותבת. ובית הלל אומרים זה בזה בחזית. מעשה בכהן אחד שהיה מתעסק.
וראה הרצפה שהיא משונה לחברותיה. אפילו שמע מעוף הבורח יוציא ויתן כתובה דברי רבי אליעזר רבי יהושע אומר עד שיסעו ויתנו בה מוזרות בלבנה